שלום, ציירתי פה מקבץ של עצמים. ואז העתקתי והדבקתי עוד פעם את המקבץ הזה, ויש עוד כאלה מוכנים. עכשיו, אנחנו ננסה לייצג את כמות הדברים בכל מקבץ, בעזרת בסיסים שונים. ראשית כל, נתחיל עם מערכת על בסיס 10. לעתים זה נקרא מערכת מספרים עשרונית, דצימל. אנחנו מכירים כבר את הקידומת דצי שמשמעותה 10. כאשר אנשים מדברים על מערכת המספרים העשרונית, הם לא מדברים על כך שיש נקודה עשרונית, אלא על מערכת על בסיס 10. דרך אחת להתחיל עם כל הנושא הזה, היא באותה צורה שחושבים על כסף. כאשר אנחנו צריכים לשלם סכום מסוים, אנחנו רוצים לייצג את הסכום עם השטרות מהגדול לקטן. ננסה לזהות ראשית את השטר הגדול ביותר שיש באותו סכום ונתחיל ממנו. כך נמצא בהדרגה את השטרות הקטנים ביותר עד המטבעות. כנ"ל במערכת על בסיס 10, אנחנו רוצים למצוא את החזקה הגדולה ביותר של 10 שמתאימה לכמות האובייקטים שיש לנו כאן. נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. אולי ספסנו 1 או 2, אך מה שחשוב זה ש100 אינו מתאים כאן. אבל 10 כן. כלומר, החזקה של 10 הכי גדולה שנכנסת בכמות העצמים שכאן היא 10 בחזקת 1. ננסה עכשיו לחלק את המקפץ הזה לקבוצות של עשרות. נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ונקיף אותם כקבוצה ראשונה כוללת 10 עצמים. נוודא שספר נכון, נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, יופי. נעבור לקבוצה הבאה, נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אז זוהי קבוצה שנייה של 10 עצמים. נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זוהי קבוצה שלישית של 10. כאן מן הסתם אין קבוצה שלמה, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5. סך הכל 35 עצמים, כלומר נוכל לייצג את הקבוצה הזאת במילים. יש לנו 3, 10, נכון? זיהינו 3 קבוצות, 3, 10. מה שנשאר לנו איננו יכולים לחלק ב-10. בלי להגיע לשבר, לכן נשתמש בחזקה נמוכה יותר. וזה 1, 10 בחזקת 0. אז כמה 1 אם יש לנו כאן? יש לנו 1, 2, 3, 4, 5. נכתוב את זה כ3, 10 ועוד 5 1ים. הדרך שאני אצג את הכמות הזאת במערכת על בסיס 10 היא, יש לנו את עמדת העשרות, עמדת העשרות נמצאת בצד ימין ונכתוב שם 3, ובעמדת היחידות, האחדים, נכתוב 5. עכשיו פשוט נקשר אותם, וזה המספר 35. זה מספר במערכת העשרונית המוכרת לנו. יש מערכות מספרים על בסיסים שונים. ננסה עכשיו את אותו התרגיל עם המקבץ השני, אבל לפי מערכת על בסיס 2. מערכת הבינארית. במערכת על בסיס 10 ניתן לייצג בעזרת 10 ספרות. למערכת הזאת קוראים מערכת בינארית. זו מערכת שימושית מאוד. מה החזקה הגדולה ביותר של 2 שמתאימה לנו במקבץ השני? תזכרו, כפי שעשינו קודם עם 10, או כפי שאמרנו לגבי השטרות הקטנים, מה תהיה החזקה הגדולה ביותר של 2? לפי הספירה הקודמת יש לנו 35 אובייקטים, אז 2 בחזקת 4 זה 16, 2 בחזקת 5 זה 32. אז 32 יתאים לנו במקבץ. אז נסמן קבוצות 32, נתחיל לספור. בעצם נוכל פשוט לא לכלול 3 אובייקטים. אז כאן יש לנו קבוצה של 32. נכתוב שיש לנו קבוצה 1 של 32. הנה 1, 32. עכשיו, ממה שנותר לנו, אין לנו קבוצה של 16, נכון? אז אין לנו קבוצה של 16, זה לא מתאים כאן, וגם אין לנו קבוצה של 8, או קבוצה של 4. מה שיש לנו זה קבוצה של 2, נכון? ו-2 זה 2 בחזקת 1. אז יש לנו 1, 2, או אולי כדאי לצייר שוב, נמחק את זה. אנחנו רוצים לקבל תמונה גרפית ברורה כדי לייצג מספרים במערכות על בסיסים שונים. כעת על בסיס 2.
אז כך תראה קבוצה של 2. נכתוב כאן 1, 2. נחליף צבע. מה שנשאר לנו זה 1, 1. כאן, אז יש כאן 1 בקבוצה של 1. לא, זה לא שינה לנו את... רגע, זה לא שינה את הצבע, עדיין לא. הנה, 1. אז נכתוב 1, 1. איך נייצג את מה שזיהינו במערכת על בסיס 2? נסמן את העמדות שלנו. זוהי עמדת האחדים. זוהי עמדת השתיים. כן, השתיים. זוהי עמדת הארבע. כאן, אוי, נגמר לנו המקום כאן. טוב, אז זוהי עמדת הארבע. זוהי עמדת השמונה. מצייר את זה קטן יותר, כי הכל היה צפוף פה. שמונה. יופי, זוהי עמדת ה-16. אנחנו פשוט מכפילים פי 2 כל פעם שאנחנו זזים עמדה שמאלה. וזו העמדה האחרונה שאנו זקוקים לתרגיל הזה, עמדת ה-32. אנו כותבים את העמדות כמילים ולא כמספרים, כדי שלא נתבלבל עם מערכת על בסיס 10. אז אנחנו יודעים, לפי הקבוצות שסימנו, שיש לנו קבוצה אחת של 32, לכן נכתוב כאן 1, אין כאן קבוצה של 16, כי נשאר רק 3. אין כאן קבוצה של 16, או קבוצה של 8, או קבוצה של 4. יש קבוצה של 2, אז נכתוב בעמדה 1 בעמדה 2. יש 1 בקבוצה של האחדים, אז נרשום 1 בעמדה האחרונה. יצאנו 1, 0, 0, 0, 1, 1. ככה נייצג את הכמות הזאת של 35 עצמים במערכת על בסיס 2. נעלה עכשיו לרמה הבאה. במערכת הבינארית על בסיס 2 יש לנו פחות ספרות ממה שאנחנו מכירים. מה אם הייתה לנו מערכת עם יותר ספרות? ננסה עכשיו מערכת על בסיס 16. זה מעניין מאוד. מערכת על בסיס 16 או מערכת הקסודצימלית. זוהי טרמינולוגיה לועזית, זה לא משנה. כאן יש לנו 16 ספרות, לכן יהיה לנו את כל הספרות המוכרות. נכתוב אותם כאן. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ו-9. אז אלו 10 הספרות המוכרות לנו, אבל עכשיו נרחיב את טווח הספרות שאנחנו יכולים להשתמש בהן. אז במקום להשתמש רק בספרות הללו לסמן 10, נשתמש בסימון A כ-10, נשתמש ב-B כ-11, נשתמש ב-C כ-12, נשתמש ב-D כ-13, נשתמש ב-E כ-14, ונשתמש ב-F כ-15. עכשיו יש לנו 16 ספרות, יש לנו 1 עד 15 ועוד 0. זכרו, במערכת הבסיס X יש ספרה עד המספר X מינוס 1. 16, 15. זה אמנם מבלבל קצת, אז הבה נשחזר. A זה כמות של 10, B זה כמות של 11. אם יגידו לנו, היי, אתם חייבים לי B שח, כלומר, אמרו לנו שאנחנו חייבים 11 שח. זה פשוט דרך חדשה לייצג 11. אז איך נוכל לייצג את כמות האובייקטים במקבץ שלנו עם מערכת על בסיס 16? אבל נצייר את העמדות של המספרים במערכת על בסיס 16, תמיד תהיה את עמדת האחדים, זה שווה ל-16 בחזקת 0. אם נכפול את זה ב-16, יש לנו את עמדת ה-16, כי אנחנו מערכת על בסיס 16. אם נעבור עוד עמדה שמאלה, נגיע לעמדת ה-256. נכתוב את זה בקצרה. נכון, כי 16 כפול 16 זה 256, או 16 בריבוע. אז איך נמשיך? כמובן שאפשר להמשיך הלאה בעמדות על ידי הכפלה ב-16, אבל האם 256 נכנס תוך כמות הזאת? ממש לא. יש לנו רק 35 אובייקטים כאן, אז לא נשתמש בעמדת ה-256. אבל 16 כן נכנס לתוך הכמות הזאת. אז כמה קבוצות של 16 שלנו פה? נשתמש בצבע חדש לספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. אז זוהי קבוצה אחת. של 16 עצמים.
נספור שוב, אני טיפה כפייתי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, יופי. נראה אם יש לנו עוד קבוצה של 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. אז יש לנו עוד קבוצה של 16. ברור, כי 16 כפול 2 זה 32. והשלושה אלה הם פחות מ-16, אז זהו. אז נכתוב שיש לנו 2, 16. העמדה היחידה הבאה שלנו היא האחדות. אז יש לנו 1, 2, 3, 1ים. נחשום שיש לנו 3, 1ים. לכן במערכת על בסיס 16, כאשר יש כמות של 35 עצמים לייצג, יש לנו 2, 16. נכתוב 2 בעמדה הזאת. עושה את זה באותו צבע בעצם. יש לנו, רק רגע, יש לנו 2, 16, ויש לנו 3, 1ים. אז אולי חלק יגידו, יש לנו 23 פה. לא, אנחנו בסיס 16 עכשיו. נרשום פה שלא נתבלבל. בסיס 16. זה לא מייצג 23, אלא זה מייצג 35 עצמים. זה מראה לנו שיש 2, 16, 3, 1, אם מחבר הכל נקבל 35. 16 כפול 2, 32 ועוד 3, 35. יהיו לנו עוד דוגמאות בהמשך, בינתיים תודה.